אני אומר לבחורה, אתה מצצה. עכשיו סדר או השפלה? צא מהאוטו. הכנסת לי סלט פה עכשיו, הערבי הזה זה זה שכותב את תל אביב על האש. כתב. סלם, אין תתאר שתכתב כלמתן עבד. אפשר להבין מה אתם כל כך אוהבות בסדרה הזאת? זה אנטישמי הדבר הזה. לא כל החיים זה פוליטיקה. עזוב, אתה לא תבין את זה. אסחה. כשאני מקשיב עליך, לפירת. בוטט. רוטט. בזו. פעמיים ביום אתה צריך לעבור במחסום שלי, אתה מבין? עכשיו תגיד לי מה קורה בסוף. איזה הופתעה אתה עושה? אבל טופ סיקרט, זה באמת. טופ סיקרט. תתחיל ככה, תכתוב. יאללה, יש לי. שערבייה ויהודים מתאהבים וזה יהיה פיצוץ. רחל הוא יהוד המבט? אה? אה? אה, בצי זה יעוז לו, תני מרה. אוקיי, פשמת. תקשיבי טוב, יהודה הוא אלוף בצהל. הוא צריך להיות גבר, הוא צריך להיות רומנטי. בערוץ לו כמולד. שבטל. לא, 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 אני עם במזה. איך לתקריטי עכשיו, מה יבוא? פתחתי יין עם אשתי, הבטחתי לה דברים, בסוף אתה מבין לי נשיקה ערבית? מה זה נשיקה ערבית? ככה, בלי לשון. יואו, אסי, אתה כוכב!